A traktor GCB. צ'אבה. כן, כן, בסדר? פעם משם, משני חיילים. אמר אני משרד שידיעות עתיקות. אמרתי לו, כן, מה אתה רוצה? אמר לי, אתם פה בונים על שידיעות עתיקות. אמרתי לו, איפה? איפה? לא רואים, רואים כלום? לא רואים כלום. אמר לי, לא, יש מתחת הבית. אמרתי, איך אתה יודע? אמר לי, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים. אמרתי לו, הבינו GCB. הבאגר, כן. טרקטור, והתחלנו לחפור בו עד, עד שני מטר ירדנו באדמה, אין כלום. מה הוא אמר שיש פה? יש לו קבר של מלך, מלך גדול, והוא אומר יש 4 טון זהב בו, ויש לו תאריך גדול בו, אין כלום. 4 טון זהב? כן, כן, הוא אומר יש טון זהב בו, יש גדול. והוא אומר יש בור מים, כל המקום בור מים. לדעת אין כלום, קבר, אין בו במקום קבר בכלל ואין כלום בכלל, אין כסף, okay. עתיקות, אין בכלל כלום אם... בדקנו 50 שנה אנחנו פה, 50 שנה עובדים, חופרים, הולכים ואין כלום